באותות ובמופתים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים את משה ואהרון אל עם ישראל עם אותות ומופתים, על מנת שיראו ובכדי שיאמינו בני ישראל שאת משה ואהרון שלח האל. עמד משה לפני העם בלי חשש, השליך מטהו והמטה הפך לנחש. אחז לו בזנב ולהיות מטה הוא שב. עמד משה לפני העם, הכניס ידו בחיקו והוציאה, ויצאה ידו מצורעת. הכניס ידו בחיקו, הוציאה ושבה להיות כבשרו. עמד אהרון לפני העם, הפך אהרון את המים לדם, ועם המטה השיבם. ראו בני ישראל את האותות והמופתים אשר שלח האל. ויאמן העם שהאל שלח את משה ואהרון ממצרים להוציאם.